אני מדריכת הורים בלי להיות אימא בעצמי. אני שומעת את זה בעיקר מנשים שחוששות להיכנס לתחום הזה כשאין בעצמם ללא ילדים. הנה שלושה דברים קריטיים בנושא שגורמים לכך שיהיה מדריכת הורים בעצמי, גם כשאני לא אימא בעצמי. אחד, אם הורה היה הורה טוב רק מעצם זה שהוא הורה, לא היה צריך מדריכות הורים. כל הורה זקוק לעזרה, ואם את תלמדי את הכלים שיעזרו להורים, את תצליחי מול אותם משפחות, וזה ממש לא קשור לאם יש לך ילדים או לא, כי עובדה, הורות לא מביאה לכשעצמה להצלחה מול הילדים שלנו. אז שתיים, גם המנתח הכי טוב ביקום לא היה צריך לעבור ניתוח לב פתוח בעצמו כדי להפוך להיות מנתח הלב הכי טוב ביקום. הוא למד, הוא התאמן, הוא התנסה שוב ושוב, ולא הפסיק לרכוש כלים לדרך שלו כדי להפוך להיות המנתח הטוב ביותר ביקום. אני למדתי, התנסיתי מלא שנים בתחום, ובעיקר עברתי המון שעות של הדרכה בשטח שהפכו אותי להיות מדריכת הורים טובה. שלוש, ביום שתפסיקי לחשוב על זה שאת בלי ילדים כחיסרון, זה יפסיק להגיע אלייך. תשרייני לעצמך בראש את האמונה שיש לך מה לתת למי שמוכן לקבל. לי יש את הכלים לעזור להורים שבאמת מוכנים ורוצים לקבל אותם. ספרי לי בתגובות, יש לך ילדים?